לבושים בסרבלים כתומים כשל קורבנות דאש, צעדו פעיליהם של מאי גולן וברוך מרזל במצעד הקורבנות בגינת לוינסקי. הקורבנות הם פעילי הימין. המקרבן בגע. המדינה רצתה לעשות החזרה חמה, אמרו להם זה לא חוקי. עשו חוק, אמרו להם לא חוקי. סיכנו את החוק, אמרו להם שזה לא חוקי. מפה המנהל של המדינה, מפה הריבון. החבורה של החברה האלה, הבוקדים האלה, שלהם. שרוצים לתקוע סכין בגב של כולנו. מדוע הגיעו הפעילים דווקא לדרום תל אביב, במקום לבית המשפט בירושלים? אולי כדי להמשיך את ההסתה נגד מבקשי המקלט. מולם התייצבו פעילי שמאל בקריאות המקשרות בין הסתה נגד מבקשי מקלט להסתה נגד הקהילה הגאה. באו להסית, ובאו להציס, ובאו לעשות בלגן, והיום בערב הם לא יישארו לגור פה, הם יחו לקריית ארבע והם יחו לחברון. הם לא יחוו את החיים פה, הם לא יצטרכו להתמודד עם מה שקורה פה. עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. אתם הראשונים שהם ישחטו אותם! אתם הראשונים שהם ישחטו אותם! כבר זה הכנו את זה במיוחד בשבילך. הלכתי לחנות של השקל וקניתי לך פרס, מדליה, גביע, שיהיה לך הומופוב, גזען מספר אחד במדינה, מסית מספר אחד. כמה קורבנות יש לך על הידיים, ברוך מרצל? הומופוביה, גזענות, לא נעים!